אוקיי, ערב טוב ושלום לכולכם. אני שמח שהגעתם לערב הזה המיוחד, ערב שאנחנו דנים בו בקבלה רדיקלית, שהיא בהחלט מיומנות DBT ברמה אחרת, אחד מהמיומנויות ממש חשובות, וגם אחד מהמיומנויות שאינן בכלל קלות להשיג, אבל מאוד שווה לנסות להשיג, ולפעמים צריכים לקבל את העובדה שאנחנו לא מסוגלים לעשות קבלה רדיקלית, וזה גם קבלה רדיקלית. אז אל תדאגו. אם זה לא עובד, זה יעבוד בעתיד, ואם זה לא עובד בעתיד, אז גם תוכלו לקבל את זה כרמז שיש מיומנויות אחרות שאפשר להשתמש בהן. אז הערב עוד פעם, אני שמח להיות פה עם קבוצת על גלי הרגש. רוני, כפי ששמעתם מקודם, לא יכלה להגיע עקב העובדה שהיא לא מרגישה טוב, והיא א' מתנצלת וב' שלחת דש חם לכל הנמצאים פה. גם רציתי להגיד שלום לגדי רוזנטל, שראיתי שהוא הגיע הערב אחרי הכנס המדהים שלהם, תודה רבה לאורית שעוזרת לי בכל הצד הטכני, ועכשיו נתחיל ללמוד החיים בצל הפרעת אישיות גבולית, קבלה רדיקלית. אז כפי שאתם, אני מניח יודעים, אני משולם גוטליב, אני יושב ראש הארגון הישראלי החינוכי למען טיפול בהפרעת אישיות גבולית. אנחנו עמותה שמטפלת, כן, בעניינים שקשורים להפרעת אישיות גבולית, הן מבחינת חינוך, הן מבחינת מחקר, הן מבחינת הקורסים קשרי משפחה שלנו, הן מבחינת ייעוץ והכוונה, שאפשר להירשם לייעוץ והכוונה חינמית דרך האתר שלנו, וכמובן גם כן אפשר להירשם לקורסים שלנו לקשרי משפחה, דרך האתר שלנו, ואם לא, דרך הוואטסאפ שלי, משהו משתבש באתר. אז לפני הכל צריכים להבין מהי המצוקה של יקירינו. יקירינו, כפי שמרשה לינהן אמרה וכתבה, הם אנשים עם בעצם באופן מטאפורי, כפייה בדרגה שלישית, שכל נגיעה באותה כפייה אפילו של אוויר, גורמת להם המון כאב, והמתמודדים שלנו אין להם כן כפייה פיזית, אלא יש להם כפייה פסיכולוגית, כן? וכל נגיעה גורמת להם המון כאב, אין להם בעצם כן אור רגשי. ואנו רואים את זה גם בתמונה של מאנץ' פה, שהמתמודד, לעניות דעתי, כן, צועק ושם את הידיים על האוזניים, כי הוא פשוט לא מסוגל להתמודד עם כל הרגשות שנמצאים בתוך הראש שלו, וכל הגירויים מבחוץ. והוא צועק כי הוא לא מסוגל לבטא אפילו את הכאב הזאת, ואנחנו מכירים את זה, רובנו, כן, ברמה זו או אחרת, וכמובן יש את בני משפחה שעומדים מאחורה, והם בעצם לא יודעים מה לעשות. עומדים מרחוק, צופים במה שקורה, וקשה להם אפילו לחשוב מה לעשות. אחד הדברים שהם יכולים לעשות, היא לקבל באופן רדיקלי. והערב נדון במה זה לקבל באופן רדיקלי, למה זה קשה לקבל באופן רדיקלי, איך מקבלים באופן רדיקלי, ואיך זה יכול לשנות את המצב. וכמובן, המטופלים, המתמודדים, גם כן לומדים קבלה רדיקלית בטיפול שלהם. כן? לקבל שנכון, יש לי רגישות היתר, או לא נגיד יתר, אבל יש לי רגישות מאוד גבוהה, ואני לא חוזר לאיזון בקלות, ויש לי חיים מאוד קשים בגלל זה, וזה קבלה רדיקלית של המציאות כמות שהיא. כיצד בני המשפחה מרגישים לפעמים, כבר אמרתי את זה, עומדים מרחוק, לפעמים לא עומדים מרחוק, נמצאים בתוך המערבולת, נמצאים בתוך המפלמיים של הרגשות של המתמודד עם הפרעת אישיות גבולית, וזה בהחלט לא קל להיות שם. אם המים נופלים עלינו,
כן, ולפעמים מרגישים שטובים אותנו, ואנחנו גם כן מרגישים המון עצב וכאב ותסכול לגבי המצב. ואני חושב שהתמונה הזאת אומרת את הכל, אנו עומדים שם לבד. אנו עומדים שם לבד, אנו רואים את האסון שלפנינו, ואנחנו לא יודעים מה לעשות. אז מה המטרה של קבלה רדיקלית? המטרה של קבלה רדיקלית היא לקבל את המציאות כמות שהיא, ברגע הנוכחי, כדי להפוך סבל לכאב. זאת אומרת שהמון אנשים, כולל אני עצמי, כן, רואים את המציאות ולא רואים את המציאות, כן? לא צריכים להיכנס לדיון פרוידיאני לגבי הכחשה וכו' וכו', אבל פשוט מאוד קשה לקבל מציאות שהיא לא נורמטיבית, שלא ציפינו לה ושכואב לה, אז הרבה יותר קל לא לראות את המציאות, ודרך אחד באמת שאנשים עושים את זה היא, טוב, המתמודד שלי באמת לא חולה, אין לו הפרעה, באמת שלא, וזה יכול לקחת שנים בשביל משפחות מסוימות, להבין שבעצם כן, יש פה הפרעה או מחלה, כן, עוברים כן, דרך ארוכה, מטוב, הוא לא מתנהג טוב יפה בכיתה, עד ילד בסיכון, עד ילד אולי יש לו בעיות נפשיות, ועד אפילו האבחון של הפרעה אישית-גבולית. אז היכולת שלנו לקבל את המציאות כמות שהיא, זה לא מובן מאליו. ויש להדגיש שאנו מקבלים את המציאות הזאת ברגע הנוכחי. אנו לא מקבלים את המציאות הזאת כדבר שימשיך לעד או לנצח, אפילו לעוד שעה. אנו מקבלים את המציאות כמות שהיא ברגע הנוכחי. וזה מאפשר לנו, הקבלה הזאת מאפשר לנו להפוך סבל לכאב. ואולי נעשה תרגיל עכשיו ביחד, ל5 דקות, אם כולם יושבים באופן נוח בכיסאות שלכם, אתם מוזמנים לשים את הרגליים על הרצפה, אני גם אעשה את זה, ואפשר לשים את הידיים שלכם באופן פתוח על הברכיים או על השולחן, מה שנוח לכם, לשבת זקוף, כדי שהאוויר יכול להיכנס ולצאת כמו שצריך, ונעשה דמיון מודרך בנושא שאנחנו דנים בה. אז 1 ו2 ו3, אתם מוזמנים לעשות את זה בעיניים פתוחות, אפשר להסתכל על ההר הזאת שמולכם, על הפסקה העילאית שמה, ואפשר לסגור עיניים ולעשות את זה ככה, כמובן אף אחד לא רואה אתכם כי רק רואים אותי. אז 1 ו2 ו3. נשום עמוק, 6 שניות, ולעצור 2 שניות, ולשאוף את האוויר 6 שניות, ולעצור 2 שניות, ועוד פעם להכניס את האוויר לתוך הגוף, כדי שזה יגיע לכל עבר ועבר וייתן את הכוח שלו. לנשום, ואז לעצור ל2, לשאוף את האוויר מחוץ לגוף, ואז להכניס את זה עוד פעם, ולהמשיך ככה, לתת לאוויר, להתמקד באוויר שנכנס ויוצא מהגופות שלכם, שמחזק אתכם, אולי שמטהר אתכם. ועכשיו, תדמיינו את עצמכם כהרים. אתם יכולים לבחור כל הר שאתם רוצים, או הפסקה שלפניכם במסע, או אתם יכולים לדמיין שאתם הר תבור באמצע עמק יזרעאל שמה, לבד, בודד באמצע שמה, או אתם יכולים לדמות שאתם הר הבל, או
החרמון, מה שמדבר אליכם. ואתם נמצאים עכשיו בחורף, ויש המון שלג עליכם, אבל אתם הרים עמידים, יש לכם חוסן, אתם בנויים מאבן, ובנויים עם המון חוכמה, שמאפשר לכם להיות גבוהים ועומדים. וזה קר, והקרח והשלג גורם להר שלכם, לעצמכם, כן, לצדק בגלל הקור, ויש מפלות, דברים, כן, נופלים עליכם, אנשים הולכים לאיבוד עליכם, אבל אתם הרים, ואתם עמידים, ואתם עומדים שם, ודברים קורים סביבכם, אבל אתם חזקים. ואז העונה מתחלף, מתחיל להיות קצת יותר חם בחוץ, אביב מגיע, פסח בא, והשמש מתחיל לנמס את השלג והקרח שעליכם, ויש לכם עכשיו נהרות, זרימות מים, אנשים באים באותה תקופה לשחק על ההר, עליכם, ליהנות מהמים הקרים וליהנות מהנוף המרהיב. וזה קצת משגע אותך, שיש כל מיני אנשים סביבך שכן, מסתובבים בהר, מסתובבים עליך, לוקחים את המים שלך ושותים אותה, אבל אתה הר, וזה בסדר. עכשיו זה לא קר, עכשיו אתה מתחיל להתחמם, אתה מתחיל להרגיש יותר טוב, יש אנשים בסביבה, אתה לא לבד, ויש לך, אתה מתחמם, וגם יש עכשיו עשב ופירות בעצים שגודלים עליך, ואתה מבסוט. ואז העונה מתחלף, ועכשיו זה ממש חם, והאבנים שלכם רותחים ממש, אי אפשר לגעת בהם. והפירות כבר יורדים מהעץ, ויש ניבול של חלק מהעשב שעליכם, ואתם מתחילים להרגיש קצת לא נוח עם כל החום הזה, אולי זה גורם לסדקים גם כן להרחיב, אבל אתם הרים, ואתם מסוגלים לחוות את זה, ולהודות שזה קורה. אני הר, ודברים קורים מסביבי, עכשיו זה חם, ועכשיו זה קשה, ואין מבקרים, כי זה יותר מדי חם. אבל אני הר, ואני יכול גם לשרוד את המציאות הזאת. ואז העונה מסתובב עוד פעם, ומגיעים לסתיו, ויש נשירת העלים, היופי של ההר, ממש, כן, יורד אולי, השווי של השטח במטר מרובע, עכשיו אין עצי פרי, ואין זרימת מים, וההר מאוד מבודד ולבד, ואין הרבה מבקרים, ואולי מתחיל לרדת גשם, וזה קשה, כי זה, כן, אנשים שמגיעים נופלים בגלל הגשם, זה חלק, ויש עננים בשמיים שמסתירים את היכולת שלכם לראות, אבל אתם הרים, ואתם יודעים שגם זה יעבור. גם הסתיו יעבור, ועוד מעט יהיה הקט של החורף, שאנשים מגיעים עם מגלשים ועם, כן, לעשות סקי על ההר וליהנות שם. וגם באותו חורף זה קשה לך, כי קר לך, ויש סדקים. אבל אתם יודעים שאתם הרים, שאתם מסוגלים לחוות את כל החוויות האלו, והם קורים סביבכם, או בתוך הסדקים שלכם אפילו, ואתם מסוגלים לקבל את המציאות הזאת. מציאות לא קלה, מציאות משתנה, מציאות שמשתנה מעונה לעונה, מבן אדם שעולה עליכם לבן אדם שעולה עליכם, אבל אתם הרים,
ואתם מסוגלים להרגיש עמוק בתוככם, שיש שם אבני ברזל, שמסוגלים לתת לכם את החוסן שאתם צריכים, שיכולים להגן עליכם כשזה קשה. וזה מאוד קשה. זה מאוד מאוד קשה. אבל אתה הר, ואתה רואה את המציאות סביבכם, אתם רואים את הסביבה סביבכם, ואתם מקבלים אותה כמות שהיא. מי שעדיין ער, מוזמן לחזור אלינו, לא לפתוח את המסכים, כן? אבל לחזור אלינו מהמסע הזאת, ולהבין אולי שלקבל את המציאות כמות שהיא ברגע הנוכחי, בין אם זה חורף, בין אם זה סתיו, בין אם זה קיץ, בין אם זה אביב, הופכת את הסבל לכאב. כי אתם לא סובלים את זה. זה כואב, כמובן זה כואב. זה כואב מאוד. המיומנות של קבלה רדיקלית לא פותרת את הבעיה. היא לא מסירה את הכאב. אבל היא כן מאפשר לבני אדם שעושים את זה, שמסוגלים לעשות את זה, להפחית את הסבל ולכאוב במקום זה. אז למה לקבל באופן רדיקלי? אז כבר עניתי לחלק מהשאלה הזאת, ואולי כאילו נחזור צעד אחורה, במידה שאי אפשר לשנות את המצב ברגע הנוכחי, ואי אפשר לשנות את היחס שלך למציאות, כן? אולי תוכל להגיד, כן, וואו, זה מדהים שיש לילד שלי את הסופר פאוור הזאת, כן, של רגש עצום. וואו, איזה מדהים, כן? אם אתה האבא של אולי של דליה רביקוביץ', או האבא של אימי ויינהאוס, או ליידי גגה, כן? אתה יכול להגיד, וואו, זה מדהים. זה משורר גדול, כן? זמרת, כן? בשורה הראשונה, והכל בגלל הרגישות שלה. אז זה מדהים. אז אם אתה יכול לשנות את היחס שלך למציאות, מצוין. ואם אתה יכול לפתור את הבעיה, אז כן, אפילו יותר פשוט. אבל רובכם נמצאים פה כי לא הצלחתם לשנות את המצב מספיק בינתיים, וגם כן, לא הצלחתם למצוא, להפוך לימונים ללימונדה, כן? והמצב גורם לכם סבל נורא. אם המצב לא היה גורם לכם סבל, אז בסדר, אז זה מתמשך, זה מה שיש. אבל ברגע שזה גם גורם לסבל, צריכים איזושהי מהלך. ייתכן בקבלה, קבלה רדיקלית, הינה הדרך היחידה לצאת מן הגיהינום. אז בדיוק כפי שהמתמודדים שלנו נמצאים בגיהינום שלהם, אנחנו גם נמצאים בגיהינום שלנו, לראות את המתמודדים שלנו סובלים, או לראות את הבן זוג שהתחתנו איתו או איתה, הופך את החיים שלו או שלנו לגיהינום עלי אדמות, וגם כמובן האחים והאחיות, מה שקוראים בריאים, כן? הם גם כן נמצאים בגיהינום משלהם. והדרך היחיד לצאת מהגיהינום היא, במקרה הזה, לקבל באופן רדיקלי. כפי שכתוב פה, זוהי הדרך היחידה לקחת סבל שמרגישים שהוא ממש בלתי נסבל, ולהפוך אותו לכאב שניתן לחיות עמו. כלומר, כאב עם קבלה היא כאב שהוא בר טיפול. יש לנו טיפולים שונים כדי לעזור לעצמנו, להרגיש כן פחות כאב. אבל כאב בלי קבלה היא סבל מתמשך, וסבל זה סבל.
אין מה לעשות, אלא להפוך את זה לכאב. מה מונע קבלה רדיקלית? אז אולי, מה מונע קבלה רדיקלית? קושי לקבל את המציאות בגלל תחושות אשמה, בושה, כעס, פחד וכו'. כן? למה אני לא מסוגל לראות את המציאות כמות שהיא? אז לפעמים זה בגלל שאני מרגיש אשמה, או אנשים אחרים גורמים לי להרגיש בושה, או אני כועס ואני לא מסוגל לקבל שזה המצב, או אני פוחד שאם אני אודה לאמת שזה המצב, מה יקרה? אז לפעמים מאוד מאוד קשה לקבל את המציאות. ולפעמים אנשים ניגשים אפילו לטיפול, כדי לקבל עזרה, כדי לקבל את המציאות, או לעבור את מחסום האשמה, הבושה, הכעס, הפחד. דבר שני, מה מונע קבלה רדיקלית? קושי להשתנות. כלומר, אנשים לא אוהבים להשתנות, וזה בדוק, כן? יש אנשים שממש אוהבים להשתנות, אבל רובנו אנו די בורחים משוני. אז דפוסי חשיבה יש לנו דפוסי חשיבה והתנהגות שקשה להרפות מהן. אז יכול להיות שאנו רואים את המציאות, אבל אנחנו לא רוצים אותה. אנו לא רוצים שהמשפחה האידיאלית שחשבנו שהיה לנו, זה משהו אחר. המון אנשים בקורסים שלנו, בקשרי משפחה, אומרים, לא, אני לא יכול לקבל באופן רדיקלי. איך אני יכול לקבל את המציאות? אם אני מקבל את המציאות, זה סוג של ותרנות. אז דבר ראשון, אולי זה חלק מהבעיה עם המילה קבלה בעברית, אבל זה גם בעיה באנגלית, כן? שפירוש המילה קבלה פה, היא איננה, אני מקבל את זה באהבה ובשמחה, אלא אני מקבל את העובדה שזה המציאות. אז זה לא מחייב ותרנות בכלל. עובדה היא שכן, יש לילד מחלה. אם היית אומר את זה לגבי סרטן, עובדה היא שלילד יש מחלת, כן, לוקמיה. זה איום ונורא, אבל העובדה שאני אומר את זה לא הופך את זה לוותרנות. זה רק מאיץ אותי למצוא טיפולים. אנשים גם כן אומרים לפעמים לגבי הקבלה הרדיקלית, שקבלה היא השלמה עם המצב. ויש כן אנשים בארץ שאוהבים לתרגם את זה כקבלה מושלמת. אז כן, יש להם הדעה משלהם. אי אפשר לחלוק על העובדה שלתרגם את הביטוי היא לא קלה, ויש המון גישות שונות, אבל בעצם מה שמפריע לי עם תרגום הזה היא שלפעמים אנשים שומעים, השלמה עם המצב, וזה לא השלמה עם המצב, זה ראיית המציאות בכל הצבעים שלה, בכל הפרטים שלה, ומבלי כן להסתכל הצידה, לראות את זה כמות שהיא ברגע הזה. והראייה הזאת היא איננה ותרנות ואיננה השלמה. וכפי שכתוב עכשיו, התחושה שזה משדר את המסר שאני מסכים עם או אוהב את המצב, היא פשוט לא נכון, כן? אנו מרגישים ככה, וואו, אם אני מקבל את זה באופן רדיקלי, שזה המצב ברגע הנוכחי, אז אני אוהב את זה. לי זה נשמע, אף על פי שאנשים תמיד אומרים את זה, כן? לא, אתה לא מסכים עם זה, אתה לא אוהב את זה, אבל אתה כן מודה שזה המצב. התחושה שקבלה רדיקלית היא הודאה, שהדברים אף פעם לא ישתנו, כן? סוג של השלמה. הצורך לאבד או להתאבל על מה נאבד, לפני שמקבלים את המציאות הזו. כלומר, קשה, בדיוק כפי שקשה לקבל את זה בגלל אשמה, או בושה, או כעס, או פחד, גם קשה לקבל את זה
כשעדיין לא איבדנו את מה שעבדנו. ולא מדובר פה על מה שאולי נאבד בעתיד, מדובר פה על דברים שכבר עבדו לנו. אולי הילד לא סיים תיכון, אולי הילד לא התגייס למחלקה מסוימת, אולי הילד לא למד בטכניון, כן? אולי, כן? כל הדברים שכבר היו אמורים לקרות בפנטזיה שלנו על העתיד של אותו ילד, בעצם לא קרו, ובאמת צריכים לאבד את התחושה הזאת של אובדן ושל אבל על מה שלא קרה, ולפעמים רק אחרי שעושים את זה, אז אפשר להתרפות ולהודות שאכן זה המצב. וגם יש עניין של קושי להתאבל במצב של אבלות מעורפלת. זאת אומרת שבדרך כלל אבלות היא פשוטה, כן? משהו נאבד, ואנחנו מתאבלים שזה כבר לא כאן. אבל במקרה שלנו, הבן אדם נמצא מולנו, לפעמים הוא נראה בסדר, לפעמים הוא נראה לא בסדר, לפעמים אולי יש תקווה שהוא כן יפנה לטיפול הולם שיעזור לו, ואולי לא. אז מאוד קשה, ואם כן מתי, כן? אז מאוד קשה להתאבל, כי המצב, אנחנו לא יודעים אם באמת הדברים ילכו בעתיד לפחות לאיבוד או לא, או אפילו עכשיו אם הם הלכו לאיבוד או לא. וזה דומה לחיילים נעדרים, כן? שכשחייל נעדר מצד אחד אנו לא מסוגלים להתאבל, כי אנו מקווים שהוא יחזור. אבל מצד שני, אחרי מספר שנים, או כן, קרבים מסוימות, ברור שהבן אדם לא שרד. אז יש פה מתח בין החוסר יכולת להתאבל, והצורך להתאבל, וזה גורם לאבלות מעורפלת הזאת, ולקושי לאבד את המצב. אבל עוד פעם, הפתרון היא, בגדול, לראות את המציאות כמו שהיא. ואני יודע, אני בטוח שהכנסתם כבר לצ'אט, וואו, אני רואה את זה כמו שהיא, מה אתה רוצה ממני? אני רואה את זה. אני יודע שהוא חולה, או יש לו הפרעה, לכן אני פה. אז מה אתה רוצה ממני? שאני אעשה קבלה רדיקלית. אז אני אספר לכם סיפור על החיים שלי. אחרי שנים של טיפול במשפחה שלי, ישבתי במפגש מסוים עם המטפל שלה, והיא אמרה משהו, והגבנו, והיא אמרה את זה עוד פעם. והבנתי, כן, לרגע, שהמוח שלה עובד אחרת. לא יותר טוב או פחות טוב, אבל אחרת. ונפל האסימון. עד אז חשבתי, טוב, היא באמת כמו כולנו, ופשוט צריכים כן לדחוף את הטיפול הנכון, ואז הכל יהיה בסדר. ולא רק בסדר, אלא מה שהיה אמור להיות מלכתחילה, כן? הפנטזיה שחלמנו עליה. ואז הבנתי, לא, זה לא מה שיקרה, כי יש פה מצב אחר, שונה, מציאות שעד אותו רגע, 5-6 שנים בתוך התהליך, לא הייתי מוכן לקבל באופן רדיקלי. כי לא רציתי לראות את המציאות הזה. אחרי ששמתי לב למציאות הזה, אז היה הרבה יותר קל לפתור דברים מסוימים, ולהתמודד עם דברים מסוימים. כי אתה לא לוחם נגד המציאות, אתה לוחם עם המציאות. אז מישהו רוצה יותר על דברים שמונים קבלה רדיקלית, באתר של דוקטור רבית מרום טל, שגם נתנה הרצאה עבורנו, שנמצא, או עוד מעט יהיה באתר שלנו, נמצאת בפייסבוק שלה.
אז צריכים להדגיש מה אינן המטרות של המיומנות. כי בן אדם יכול להגיד לי, וואו, עשיתי את זה, ועדיין יש בעיה. אז התשובה היא, נכון, זה לא פותר את הבעיה. זה לא, יש המון טכניקות שונות, ולמדנו פה בקבוצה המון טכניקות, כן? חלק מהם גורמים לשינוי, או עוזרים להשתנות, וחלק מהם לא. והמיומנות של קבלה רדיקלית היא בעצם מיומנות של קבלה, כן? ולא מיומנות של שינוי. אז קבלה רדיקלית בקיצור איננה ותרנות, הסכמה עם המצב, אהבת המצב, או ויתור על שינוי בעתיד. זה קבלת המציאות כמות שהיא ברגע הנוכחי, עקב העובדה שכרגע אין ביכולתנו לשנות, כן? לשנותו. אם היינו יכולים לשנותו, אז היינו עושים את זה, אבל כרגע אין. אז לכן קבלה רדיקלית היא הדרך היחיד לצאת מגיהנום. ואחרי שנקבל באופן רדיקלי, הבעיה עדיין תהיה שם, אך נתייחס אליה אחרת. ופה זה הנקודה החשובה. אנו מאפשרים לעצמנו לשרוד, והמהלך הזה גם מאפשר אותנו לעלות אופציות אחרות, חדשות. ובעצם כפי שאמרתי, הקבלה הרדיקלית היא חלק מהכישורים שהם כישורי קבלה ולא שינוי, והם נקראים עמידות במצוקה, הכלים האלו. וזה בעצם, עמידות במצוקה היא, אם אני ההר הזה בתחילת ההרצאה של רילברן, כן? ואני עומד במצוקה, מה שאני צריך לעשות היא להישרד בתוך המשבר, כן? תוך כדי קבלת החיים כמות שהם באותו רגע. ועל ידי זה, על ידי שאני מקבל את זה, אני לא חייב לדרדר את המצב עוד יותר. כי מה קורה? הילד נכנס, ושמעתי, כן, 1000 פעמים, האבא אומר, אתה עצלן, אתה מפונק, אתה לא מנסה, זה לא שאתה לא רוצה, לא שאתה לא יכול, אתה לא רוצה, כן? שמעתי את זה 1000 פעמים, גם מאמהות, וזה מדרדר את המצב. כי הבן אדם באמת לא מסוגל, ואנחנו תוקפים אותו. אז אם אנחנו מקבלים את המציאות כמות שהיא, שבאמת לאותו בן אדם אין את היכולות לתפקד באופן שהיינו רוצים עכשיו, וזה לא אשמתנו, וזה לא צריכים לפחד מהעתיד, כי אולי יהיו פתרונות, אז אנחנו יכולים לשרוד בלי לדרדר את המצב. ואז שימוש במיומנויות אחרות לאחר חלוף המשבר, מיועד לשיפור המצב באופן משמעותי. כי יש עוד כלים של שינוי, או כלים של מערכות יחסים יותר אפקטיביים, או ניהול רגשות. אוקיי, אז להמשיך עם מה שלפני הבעיה הטכנית הזאת, כיצד מקבלים באופן רדיקלי, כן? אחרי שאני מקווה ששכנעתי אתכם, א', שזה לא דבר רע, זה לא דבר שיפגע במתמודד או בכם, וגם שכנעתי אתכם שאולי יש בזה משהו, שזה יעזור לנו ברגע הנוכחי להוריד את החבילה הכבדה מעל הכתפיים שלנו, ולשים את זה על המדף, כן? במקום להיות תמיד בהיקון, עם המצב המאוד מאוד מכעיס או מפחיד, אנו מסוגלים להגיד, טוב, זה המצב, ככה זה. ואני שם את זה על המדף לכמה רגעים, כדי שאוכל פשוט, כן, להתרפות מזה, להרגיש יותר טוב, לחיות את החיים שלי בלי הכאב הזאת, או לפחות בלי הסבל הזאת כל הזמן. אז איך עושים את זה? מה עושים כדי לעודד את היכולת שלנו לעשות את זה?
אז יש כמה תשובות. תשובה אחת שאמרה מרשל לנן, היא אמירת כן למציאות, פשוט תלך החוצה, למדבר, לראש ההר, לגג, ותצעק, אני מקבל את המציאות. אני אומר כן למציאות. וזו טכניקה שעוזר לנו פשוט לקבל. דבר שני שאפשר לעשות, היא להבין שלכל אירוע יש גורם. לכל סיבה יש מסובב או מסובב. לדוגמה, כן? וזו דוגמה שאנו מביאים בקורסים שלנו, כן? אם בן אדם בוחר לנהוג את הרכב שלו בכביש שאיננה מוארת, בלילה, ויש שם בנייה, ויש בכביש, כן, ברגים וכל מיני, כן, פסולת של הבנייה, ויש לו פאנצ'ר. אז רובנו, בלי ההרצאה הזאת, היו אומרים, וואלה, זה לא פייר, זה לא צריך להיות. אני נסעתי לבקר את האבא הזקן שלי, ולשמח אותו, ועכשיו אני חוזר הביתה, אני צדיק, לא אמור לקרות לי דבר כזה. והעובדה היא בדיוק הפוך. אם אתה נוסע בכביש שאיננו מואר, בלילה, עם כל הפסולת וכו', זה יהיה מפתיע אם לא תקבל פאנצ'ר. כן? אז להגיד, וואו, זה לא היה אמור להיות ככה, זה לא צריך להיות ככה, זה פשוט לא הגיוני. כן? אם אני שופך מים מורחים על הרגל שלי, אז יהיה לי קביעה. האם זה פייר, האם זה הוגן, האם זה צריך להיות אחרת? לא, באמת שלא. וגם פה, יש לנו לדאבוננו בן משפחה עם הפרעה מסוימת, והוא מתנהג באופן שבן אדם עם אותו הפרעה מתנהג. וזה כואב לנו מאוד, ואנו סובלים מזה, ואנו לא רוצים שזה יהיה ככה. אז כאמור, כפי שאמרתי לפני כן, אם אנו מסוגלים לפתור את הבעיה, מצוין. אם אנו מסוגלים לשנות את הגישה שלנו, היחס שלנו לבעיה, מצוין. אם אנו מסוגלים לחיות עם הסבל והכאב, בסדר, אוקיי. אבל אם זה ממש, כן, לא אפשרי, אז אנחנו יכולים לקבל באופן רדיקלי, שברגע הזה הנוכחי, אין לי פתרון, אין לי גישה, יחס אחרת, ואני לא מסוגל לסבול את זה יותר. ואז אני מוכן להודות שזה המציאות. ככה זה ולא אחרת. ואני אוריד את זה מהכתפיים שלי, אני אשים את זה על המדף באופן מטאפורי, ולרגע הנוכחי אני אקבל את המציאות כמות שהיא. ואולי מחר זה ישתנה, אבל כרגע אני מקבל אותו. מה שקרה או קורה בעצם היה אמור לקרות, בגלל מה שקרה לפני כן, ולכן אפשר לקבל את המציאות כמות שהיא, כי היא מה שהיא אמורה להיות. בנוסף, אפשר לתרגל מוכנות לעומת אי-מוכנות, המתבטאת בכעס, הימנעות, שיפוטיות וסרבנות. זאת אומרת, אם אתם מרגישים עכשיו, כשסיפרתי לכם, סיפרתי לכם על המיומנות של קבלה רדיקלית, ואתם מרגישים כעס כלפיי, איך הוא מעז להגיד לנו לעשות את זה? זה בלתי אפשרי, אני לא אוותר לבן שלי. או אתם מרגישים הימנעות, אני לא רוצה לעסוק עם זה. אני לא עוסק בזה, אני סוגר את הזום, אני לא צריך את זה. או אתם מרגישים שיפוטיות, וואלה, הוא חושב שהוא כל כך חכם, הוא חושב שיש לו פתרון, אין פתרון לדברים כאלו, זה יותר מדי קשה. הוא מרגיש סרבנות, וואו, אני ממש מסרב להיות חלק מזה, זה פשוט לא בשבילי, פשוט לא בשבילי, כן. אז כל הדברים האלו, כל ההתבטאויות האלו, יכולים להיות, לא חייבים להיות, אבל יכולים להיות סימן או רמז לעובדה שאתם לא מוכנים לקבל באופן רדיקלי, לראות את המציאות כמות שהיא, ואז בעצם צריכים לתרגל. לא, אני רוצה לראות את המציאות כמות שהיא.
כן? אני מוכן להודות שכן, שלא יודע, לא יודע, כן? טוב, מי ניצח בסוף במונדיאל? לא צרפת, נכון? ארגנטינה. אז אני מוכן להודות, כן? עובדה היא שצרפת לא ניצחה במונדיאל. וככה זה, ואני יכול להודות באמת הזה. בלי להגיד, טוב, באמת זה בגלל השופטים, או זה בגלל, לא יודע מה, הדשא, או בגלל השמש. אפשר פשוט לתרגל על דברים אחרים, מוכנות לקבל דברים שאנחנו לא רוצים לקבל. ועובדה היא שקבלה רדיקלית איננה בשביל דברים שאנו רוצים לקבל. זה דווקא בשביל דברים שאנחנו לא רוצים לקבל. ולכן זה קשה. איך, אולי נעשה עוד תרגיל, ביחד, אם תשבו עם הרגליים על הרצפה, אתם יכולים לעשות תרגיל של הרפיית שרירים, עם קיבוץ ואז הרפיה. אז מתחילים ממש מהראש, עם המצח, ומקבצים את המצח. מקבצים את זה, ואז מרפאים את זה, ואומרים לעצמנו, אני מקבל את העובדה שהבן שלי יש לו הפרעת אישיות. ואנו ממשיכים עם האף. ומרפאים. ואני מקבל שהוא יש לו הפרעת אישיות גבולית. בעצם אני אומר את זה אחר כך, אבל בעצם במוח שלכם, ברגע שאתם מקבצים ומרפאים, יש להגיד מה אתם מקבלים, כן? ואז עם הפה, צנתר, כתפיים, הזרוע, ידיים, ועם שאר הגוף, שבעצם אתם מטמיעים בתוך הגוף עצמה את הקבלה הזאת, לאט לאט. ואפשר לעשות את זה במיטה לפני שינה. הטכניקה האחרונה היא חמלה עצמית, שפותחת פתח לקבלה ומאפשרת לנו לחבק את המציאות כמו שהיא, עם כל האיבר, שריר ותא בגוף. וזה בעצם פירוש קבלה רדיקלית מבחינה זאת. זה קבלה קיצונית. אני מקבל את המציאות, מחבק אותו. זה המציאות שלי. זה מה שאמור להיות. זה מה שצריך להיות. כי זה החיים שלי. ואני מחבק את זה, ואני מחבק את הילד, כי זה החיים שלי. ובכל תא ותא ואיבר ואיבר, אני מקבל את זה. ואני אפשר לעשות את הפרעת שרירים עוד פעם, או אפשר פשוט לחשוב על כל איבר ואיבר, ולהטמיע את העובדה שאתם מקבלים מציאות מסוימת. מציאות שאתם לא רוצים, ושלא חלמתם עליה, ושאתם לא מוותרים למצוא פתרון לה. אבל ברגע הזאת אין לכם פתרון. ברגע הזאת אין לכם מנוס, אלא מלקבל את המציאות כמו שהיא. ואם אתם עושים זאת, אז לפני שאני אגיד את זה, או במילים אחרות, יש להודות שזה המצב, שאלו הקלפים שקיבלת. אפילו אם לא רוצים להגיד, זה צריך להיות וזה אמור להיות. טוב, אבל אלו הקלפים שקיבלת, נכון? אפשר לעזוב את המשחק, או להפוך את השולחן בזעם, אך בסופו של דבר את הקלפים האלו קיבלנו, ועלינו לשחק אותם באופן הכי יעיל שאפשר. וזה עוד דרך, כן, לעזור לעצמנו לקבל באופן רדיקלי או מוחלטת, או
מושלמת, או איך שלא נתרגם את זה, ואנחנו עושים את זה בהמון דברים בחיים שלנו, כן? אלו הכספים שיש לנו, אז אין לנו $1,000,000 לקנות בית במקום מסוים, $1,000,000 זה אפילו לא הרבה בימינו, כן? אבל אין לנו מספיק כסף לקנות במקום שהיינו רוצים לקנות, אוקיי? זה מאוד מצער, וזה מאוד מטריף, והיינו רוצים את זה אחרת, אבל אלו הם הקלפים שקיבלנו, וברגע הנוכחי אין לנו פתרון אחר. אז אנחנו צריכים לקבל שזה המשחק שלנו. ואם מקבלים את זה, אז אולי נהיה מיליונרים. אבל אם לא מקבלים את זה, אז רק כן, מתלוננים כל הזמן, ולא מסוגלים כן לראות את המציאות בעיניים. לא נעשה את התרגיל הזה, כי זה כבר מאוחר. אבל כן נדון ביתרונות בלתי צפויים. כלומר, אם אני מקבל באופן רדיקלי, בכל איבר ואיבר בגוף שלי, שזה המצב, וכרגע אני לא מסוגל לשנות אותו, אז באמת הסבל ירד, ויהיה כאב שצריכים לטפל בו, אבל כאב, לא סבל. אבל גם יש להוסיף, שלפי קארל רוג'רס, הוא פסיכולוג אמריקאי, רק על ידי קבלת המציאות, נאפשר לעצמנו להשתנות. כל עוד שאנחנו לוחמים עם המציאות, לא מוכנים לקבל את המציאות, אז אי אפשר להשתנות. אנחנו נמצאים כן נעולים בתוך מהלך מסוים, רואים את זה בפוליטיקה, כן? כל עוד שתי הצדדים מאמינים בדבר מסוים ולא מוכנים לוותר, אז לא יהיה שינוי. כן? רק על ידי קבלת המציאות, שאם לא נעשה משהו, כן, כולנו נלך לטמיון, אז דברים יכולים להשתנות. כשתפסיק להילחם נגד המציאות, להפתעתך, תגלה שפתרונות חדשות יצוצו. וזה הסטופ פה וזה. כן, אם אתה עוצר, אז יש חץ, אולי לעתיד, כן? שאתה יכול פשוט לחלום על איזשהו פתרון שלא חלמת עליה, כי היית כל כך, כן, עסוק לא לקבל את המציאות. וגם אם לא, כן, יגיע פתרון חדש לתוך הראש שלך, תוכל להוריד את החבילה הכבדה מעל הכתפיים, ולשים אותה על המדף לרגע, וגם לזה יש תועלת עצומה. כן? ב-11 בלילה, אני מרשה לכם להגיד, טוב, אני הולך לישון עכשיו, אין עוד משהו שאני מסוגל לעשות עכשיו כדי לשנות את המצב, אני מוריד את החבילה הזה מעל הכתפיים שלי, ואני שם את זה על המדף, ואני הולך לישון, כי כרגע אני לא מסוגל לשנות את המצב. וזה בסדר, וזה כואב, אבל זה בסדר. מהי עוד יתרון עבור המתמודדים שלנו? אז כתוב פה, one of the hardest things for us to do is love someone where they're at. כן, הכי קשה לאהוב מישהו במצב כמו שהוא. Especially when where they're at is somewhere we don't want them to be. כלומר, אם אנחנו לא רוצים לקבל את המציאות הזאת, אז קשה מאוד לקבל אותו. Said another way, נגיד את זה במילים אחרות, one of the greatest gifts we can give people is learning to accept where they are without adding our expectations to their burdens. זאת אומרת, אחד מהדברים הכי גדולים שאני יכול לעשות מישהו היא לקבל אותו בן אדם כפי שהם, מבלי לאפשר לציפיות שלנו להפוך למטרדים, כן, או חבילות עבורם, כן? וזה קורה המון, כן? אנחנו, בגלל שלא קיבלנו באופן רדיקלי, כי זה המצב, כמו שהיא, אנחנו ממשיכים לדרוש דברים על פי הציפיות שלנו, וזה קובר אותם, כן? תחת הציפיות שלנו,
ואם אנו מסוגלים להגיד לעצמנו, אוקיי, כרגע זה לא אפשרי, כרגע זה מעבר ליכולת שלו. אז במצב כזה, לפחות אנחנו לא מעמיסים עליו עוד חבילות, כן? כי אנחנו מבינים שהוא איפה שהוא עכשיו, ואנו מקווים מאוד שבעתיד דברים ישתנו, אבל כרגע זה לא אפשרי. אוקיי, יש פה עוד תרגיל, שהיא תרגיל בעצם של אובדן, וגם כן ללמד אתכם שאפשר לעשות את זה. אז אולי נעשה תרגיל אחרון, ואז ניקח שאלות. ובזמן התרגיל אתם מוזמנים גם כן לצפות בתמונה היפה הזאת. אז לשבת באופן נוח, כן? עם הידיים עוד פעם פתוחות על הברכיים שלכם, או על השולחן, ולהתחיל לנשום, כן? 6 פנימה, 2 עצירה, 2 החוצה, 2 עצירה, ולהמשיך. תדמיינו לעצמכם שנאבד לכם משהו חשוב. לא משהו חשוב מדי, אולי ספר שמאוד אהבתם, אולי רציתם לקבל תוספת במשכורת ולא קיבלתם, אולי רציתם ג'וב מסוים ולא קיבלתם. וזה כן גורם לך עצב, וזה גורם לך כאב, ואפילו שבר. כן? היה משהו שהיה לך, ועכשיו אין לך את זה. רצית ללכת למחזה מסוים ולא היו כרטיסים. רצית ללכת לקונצרט מסוים ולא היו כרטיסים. זה מצער וזה קשה. אז תשאל את עצמך, איך הרגשתם לפני במרכאות, האסון הזה קרה? איך הרגשתם לפני שעבדתם את הדבר הזה? חשבתי שאני אקבל את המשרה הזה, הייתי בטוח שאקבל אותה. ואז פתאום לא, זה הלך לקולגה אחר. אולי התחלת בסרבנות, כן? בדחייה, לא, זה לא יכול להיות. לא יכול להיות, בטח, זה סתם משחק, ייתנו לי את המשרה הזאת. אולי כעסתם, אני עוזב את הפרמה הזה, אני לא מסוגל להישאר פה עוד, הם לא מעריכים אותי. אולי, כן, ניסיתם לעשות משא ומתן, כן, אולי אני אשאר עוד שנה, אז ייתנו לי את המשרה הזאת, כי אז יבינו שאני, כן, מגיע לי. ואולי באיזשהו שלב גם תקבלו את המציאות, שמשום מה, באותו רגע לפחות, הם לא היו מוכנים לתת לך את המשרה הזאת. ועברת, וזה מה שחשוב פה, עברת את התקופה הזאת. עברת את התקופה של הכעס, את התקופה של הדחייה, את התקופה של לא דחייה, הכחשה, את התקופה של המשא ומתן. בסוף קיבלת, שלפעמים הדברים לא קורים כפי שהיינו רוצים, וזה המציאות. תתאר לעצמך עכשיו איך הרגשת. תתבונן ברגשות שלך. כשהבנת, טוב, צריכים לקבל את המצב כמות שהיא. כי באמת, זה המצב. זה המצב. ואי אפשר לשנות אותו כרגע. איך הרגשת? אולי הקלה?
אולי יכולת להמשיך הלאה. ואם אתה מרגיש, כן, אבלות, אז תישאר עם האבלות. אתה עדיין מתאבל על האובדן, גם אחרי שקיבלת, עוד פעם, צריכים לקבל עוד פעם נוסף. לא התאבלנו מספיק, לא עברנו את התהליך, בסדר גמור. לפעמים, כן, הם הרגשות שלנו, אולי אני מרגיש אשמה עדיין, אוקיי? שלא קיבלתי את העבודה, או שלא הייתי אימא מספיק טובה, אוקיי? אז אפשר להישאר עם הרגשות האלה, ולאבד אותם. וגם להבין שבעצם, כן, קרו לנו דברים בעבר, והצלחנו להתאבל, והצלחנו לקבל, והצלחנו להמשיך. אז מה שאני מציע לכם עכשיו היא לשים את החבילה הזאת בצד, אם אתם מסוגלים. רק לרגע אחד, רק לשניונת לאפשר לכם להבין שאתם לא אשמים, שמה שקרה, קרה, וזה מה שהיה אמור לקרות בגלל כל החיים שלכם. והרעיון של הקבלה הרדיקלית היא בעצם לקבל באופן מלא, באופן רדיקלי, שאכן זה המציאות שלפניי. ואני צריך אולי להתאבל על זה, אולי לאבד את הרגשות שלי כלפי זה, אבל זאת המציאות. וברגע שנוכל לקבל שזה המציאות, אז אפשר להוריד את החבילה לרגע, לשים את זה על המדע, ולישון לילה אחד של שינה מרעננת וטובה, ולחיות עם הכאב ולא עם הסבל. אז תודה רבה לכם על ההשתתפות הערב. אני מניח שעוד מעט יהיה לנו דיון פוריה על קבלה רדיקלית. אני בטוח שיש שאלות כגון איך אני יודע שעשיתי מספיק ואני יכול לקבל קבלה רדיקלית עכשיו. אולי אני צריך לעשות עוד לפני. ואני בטוח שגם יהיו עוד שאלות שיפתיעו אותי לגמרי, כי תמיד יש אנשים נבונים שחווים את החיים שלהם, והיא לא חיים פשוט, אבל יש קשת בתוך כל הסבל הזה גם כן. צריכים לחפש אותו, ולתת לזה להעלות אותנו. אז תודה רבה, ואני אסגור עכשיו את